גנטיקה 3.1 Genetics 3.1 Part 1 Basic Principles How Traits are Transmitted חלק ראשון כיצד תכונות מועברות פרק 3 הרחבות לחוקי מנדל במערך הזה של עדשים בצבע ירוק, חום ואדום חלק מהזרעים יש להם תבניות מנומרות בשעה של האחרות אחיד שלא כמו תכונות האפונה שמנדל בחן, רוב המאפיינים האנושיים אינם נכללים בשתי הקטגוריות מונוטיפיות נוגדות למשעי. תכונות קומפלקסיות אלה כמו צבע עור ושיער, גובה, יכולת אתלטית נראות כמטריסות לאנליזה של מנדל. אותו דבר אפשר להגיד על תכונות המבוטאות על ידי הרבה יבולי מזון, הגודל שלהם, הצורה, הסיסיות, תכולת תזונה שמשתנה על פני טווח גדול של ערכים. עדשים עם צורת עדשה קולינרית מספק הדגמה גרפית של שוני זה של סוג של קטניות. עדשים גדלים בהרבה חלקים בעולם כמקור עשיר של חלבונים ופחמימות, קרבוהידרטים. הצמחים הבוגרים מפיקים פירות בצורת תרמיל זעיר שמכיל שני זרעים קטנים. זרעים אלה ניתנים לשימוש בארוחה או מרק, סלט, תבשילים. עדשים מגיעים במערך מסקרן של צבעים ותבניות איור 3.1 ומגדלים מסחריים תמיד מחפשים לייצר קומבינציות בכדי להתאים למטבחים של תרבויות שונות, אבל ההצלבות בין קווי החלאה טהורה של עדשים מסתיימים בהפתעות מבהילות. הצלבה בין החלאה טהורה של הורים שזופים והחלאה טהורה של אפור, לדוגמה, מסתיים בדור F1 חום, כאשר היברידים אלה של האבקה עצמית, צמחים של דור F2 מייצרים לא רק עדשים בצבע שזוף, אפור וחום, אלא גם ירוק. בתחילת העשור הראשון של המאה ה-21 גנטיקאים הכניסו הרבה סוגים של צמחים ובעלי חיים למבחינת רבייה מבוקרים. השתמשו ביחס הפנוטיפי של 3:1 של מנדל כמדריך עם התכונות שתחת אנליזה התנהגו בהתאם לחזור על ידי חוקי מנדל, אז הניחו שהן נקבעו על ידי גן בודד עם אלטרנטיבה לעלל דומיננטי או רסיסיבי. הרבה תכונות לא התנהגו בדרך הזו. עבור חלק מהם שום הגדרה דומיננטית ורסיסיביות ניתנת הייתה לצפייה. או יותר, משני הללים יכלו להימצא במיוחד בהצלבה, איור 3.1. תכונות אחרות נקבעו על ידי שני גנים. עדיין תכונות אחרות היו מולטי פקטוריאליות, נקבעו על ידי מספר גנים שונים או על ידי אינטראקציה של גנים עם הסביבה. צבע הזרע של העדשים הוא תכונה מולטי פקטוריאלית בגלל שצבע נשלט על ידי מספר גנים. בגלל שתכונות יכולות לצמוח מרשת מורכבת של אינטראקציות, הם לא תמיד יוצרים יחסים פנוטיפיים מנדליאניים. הרחבות פשוטות של השערות מנדל יכולה להבהיר את היחסים בין הגנוטיפ לבין הפנוטיפ ולאפשר הסבר של סטיות נצפות ללא אתגור של חוקיו הבסיסיים של מנדל. נושא אחד כללי בולט מכל מחקרי ההחלאה האלה כדי להכניס היגיון לכמות העצומה של וריאציות של פנוטיפים של העולם החי. גנטיקאים בדרך כלל מנסים להגביל את מספר המשתנים שנחקרים בכל עת. מנדל
עשה זאת על ידי שימוש באכלה טהורה. זנים מגזעים של אפונה ששונים אחד מהשני על ידי תכונה אחת או יותר, כך שפעולת גנים בודדים ניתנת לגילוי. בצורה דומה, גנטיקאים של המאה ה-21 השתמשו באוכלוסיות גזעים של זבוב הפירות, עכברים, כדי ללמוד על תכונות מיוחדות. גנטיקאים אינם יכולים ללמוד על אנשים באותה צורה. באוכלוסיות בני האדם הם רחוקים מגזעים, וחוקרים אינם יכולים מבחינה אתית לבצע ניסויי החלאה על אנשים. כתוצאה מכך, הבסיס הגנטי של שונות אנושית נשארה מסתורית. היתרון של ביולוגיה מולקולרית בשנות ה-1970 סיפקה כלים חדשים שגנטיקאים משתמשים עתה לפענח את הגנטיקה של תכונות אנושיות קומפלקסיות. 3.1 הרחבות למנדל עבור תורשה של גן בודד. ויליאם בייטסון היה פרשן ומגן על מנדל. בייטסון טבע את המושגים גנטיקה על מורף, סוגריים על העל, הומוזיגוטה, הטרוזיגוטה, הפציר בפני קהל בהרצאה ב-1908, הפוך את החריגים לאוצר, שמור עליהם לא מכוסים ומוארים. חריגים הם כמו לבנה גסה של בניין שצומח, אשר מספרת שיש עוד הרבה שיבוא ומראה היכן המבנה הבא יהיה. חריגים קבועים ליחסים פשוטים מנדליאנים מגלים תבניות בלתי צפויות של תורשה של גנים בודדים על ידי זיקוק המשמעות של תבניות אלה. בייטסון הרחיב את ההיקף של האנליזה של מנדל והשיג הבנה עמוקה יותר ביחסים בין גנוטיפ לפנוטיפ. זה בייטסון. דומיננטיות אינה תמיד מושלמת. הגדרה קונסיסטנטית של דומיננטיות ורססיביות תלויה בהיברידיזציה של דור F1 שצומחת מסביבו בין שני קווי אכלה טהורה. אם היברידיזציה היא זהה להורה אחד עבור תכונה שנדונה, העלל שניסה על ידי הורה זה הוא דומיננטי לעלל שניסה על ידי ההורה שהתכונה שלו אינו מתבטאת בהיברידיזציה. אם לדוגמה זיווג בין קו לבן מאכלה טהורה לבין קו כחול מאכלה טהורה מייצר היבריד בדור F1 שהוא לבן, העלל הלבן של גן הצבע הוא הדומיננטי לעלל כחול. אם F1 היבריד הוא כחול, העלל הכחול הוא דומיננטי לעלל הלבן U32. פה אנחנו רואים לבן וכחול, לבן דומיננטי יוצא לבן. לבן וכחול, כחול דומיננטי יוצא כחול. לבן וכחול אינקומפליט, בלתי מושלם, יוצא צבע ביניים תכלת. ולבן וכחול קו-דומיננטי יוצא פסים כמו זברה. ומי שבא לידי ביטוי זה בדם. יש לנו את A ו-B ו-AB ו-O. אז AB הוא הרכב של A ועוד B. ל-A יש נקודות סגולות ול-B יש נקודות ירוקות, יהלומים ירוקים. אז AB מכיל נקודות סגולות ויהלומים ירוקים. ו-O לא מכיל אף אחד. אף אחד במקרה הזה זה האנטיגן, זה מה שדוחה את הדם האחר. ואז אני מקיים דיון עם גוגל בר לגבי תרומת דם.